שלום קהל נכבד, אנו בנות כיתה ו' מבית הספר תורני מוזיקלי בית מנחם. לפני כחודשיים באה אלינו המדריכה רעות והתחלנו לעבוד איתה על פרויקט התייעלות אנרגטית. בדקות הקרובות נציג לכם את התהליך שעברנו. במשך כמה שבועות המדריכה רעות נכנסה אלינו לכיתה והעבירה לנו שיעורים. עברנו פעילויות ומשחקים וראינו מצגות, וככה למדנו על המשבר הסביבתי, על המים ועל החשמל, והבנו למה חשוב לחסוך בחשמל. בנות הכיתה ותכננו את המסע ההסברה שלנו שיערך בשבוע חיסכון של הפרויקט. החלטנו שנעשה דברים שדרכם לגרום לכל בנות בית הספר להבין למה חשוב לחסוך בחשמל ושהן בעצמן יחסכו בחשמל בבית הספר וישתמשו באנרגיה חלופית. נוכל להוציא לפועל בצורה הטובה ביותר את מסע ההסברה בשבוע החיסכון. ישבנו כל בנות הכיתה וכתבנו מכתב למנהלת. במכתב פירטנו את התוכנית של המסע ההסברה שלנו, העברנו למנהלת המכתב ולאחר שקיבלנו את השורה התחלנו לעבוד. בשביל שניצור סקרנות וציפייה בקרב בנות בית הספר, ישבנו כל בנות הכיתה והכנו שלטים לקראת מסע ההסברה. את השלטים תלינו ברחבי אגף הבנות. העברנו שיעורים קצרים בכיתות. השיעורים היו מותאמים לגילאים השונים. בכיתות הנמוכות הצגנו הצגה, לבנות הכיתות היותר גדולות העברנו משחק. ובבנות כיתה ז'-ח' צפו בסרטון בדרכים שונות ומעניינות. גרמנו לבנות להבין למה חשוב לחסוך בחשמל. בסוף השיעורים בכיתות תלינו בכל כיתה טבלה בדיקה של מבצע כיבוי אורות ומזגנים. במסגרת המבצע בכל סוף יום לימודים במשך שבוע החיסרון הגיע. ניצגות מהכיתה שלנו לכל אחת מהכיתות ובדקה שהבנות דואגות לחסוך בחשמל ומכבות אורות ומזגן. כל הכיתות כיבו בכל יום את האורות ומזגן וחסכו בחשמל. לקראת סוף שבוע החיסכון ארגנו הפסקה פעילה לכל תלמידות בית הספר. במסגרת אותה הפסקה הכינו הבנות את הכרזות לתחרות הכרזות העירונית, ובנוסף הכינו לכל כיתה תנור סולרי מקרטון של פיצה. בתנור זה ניתן לחמם אוכל בעזרת אנרגיית השמש, וכך לחסוך בחשמל שמתבזבז סתם.